שלום, שמי דודי כפרי, אני מהגליל העליון, מלמד פיזיקה בצפת. אנחנו הולכים ללמוד נושא באלקטרוסטטיקה שנקרא השדה החשמלי. אנחנו בעיקרון אנחנו נלמד מה זה שדה בכלל, מה זה שדה חשמלי, איך נוצר שדה חשמלי סביב מטען חשמלי, על הקשר בין שדה לכוח, ונתרגל קצת. בחלק השני של השיעור נגיע לתרגול יותר מורכב, ויהיו לכם רגילים לעבודה. אז שדה חשמלי, בעיקרון הכוחות שאתם מכירים, כמעט כל הכוחות שאתם מכירים, פועלים במגע. יש שני כוחות, נוגעים אחד בשני ופועל ביניהם כוח. יש כמה כוחות עדיין שלא פועלים במגע, אחד מהם כמו שאתם מכירים זה כמובן כוח הכבידה. כוח הכבידה לא צריך לגעת בכדור הארץ בשביל להרגיש אותו. כוח חשמלי פועל בצורה דומה, גם כוח חשמלי ללא מגע הוא עדיין מורגש, כמו שאני מקווה שלמדתם בחוק קולום. איך בעצם זה קורה? זה קורה בעצם בגלל שבדיוק כמו שכדור הארץ יוצר סביבו שדה כבידה, לצורך הנושא, כדור הארץ יוצר שדה כבידה והוא משפיע על כל המרחב שסביבו, בדיוק באותה צורה מטען חשמלי יוצר שדה מסביבו, הוא משפיע על המרחב שנמצא סביבו, ויוצר במרחב הזה שדה חשמלי. השדה החשמלי שהמטען יוצר, תלוי בעצם בגודל של המטען שיוצר אותו, ובמרחק שאנחנו נמצאים מהמטען. מסמנים את השדה הזה באות E, מהמילה electricity. Okay? אז איך אנחנו יכולים לדעת שיש לנו שדה חשמלי? אנחנו יכולים לדעת אם יש לנו מטען חשמלי. איך אנחנו יכולים לדעת מה הגודל שלו? בשביל זה אנחנו צריכים למדוד כוח. כוח אנחנו יכולים למדוד, ולמדנו בחוק קולון, בשביל למדוד כוח אנחנו צריכים שני מטענים. אז אם נשים מטען שני בתוך אותו שדה חשמלי בקרבת המטען הראשון, יפעל עליו כוח, אנחנו נוכל למדוד את גודל הכוח שפועל עליו, וככה נוכל לדעת גם מה גודל השדה. כשאנחנו רוצים להסתכל על איך שדה חשמלי עובד, לאיזה כיוון הוא עובד, בעזרת, אנחנו מודדים אותם בעזרת קווי שדה חשמלי. קו שדה חשמלי זה בעצם, כמו שהשדה החשמלי זה משהו שאנחנו לא באמת רואים, זה רק מה שאנחנו מרגישים את ההשפעה שלו על חומרים אחרים, אותו דבר גם קו שדה זה קו דמיוני, אבל הקו הזה בעצם הוקטור של השדה, כי שדה זה וקטור, הוקטור של השדה בכל נקודה משיק עליו. מה זאת אומרת? אם יש לנו כאן מטען, יש לנו כאן מטען שני ויש ביניהם, יש לנו כאן פה שדה שעובד ככה, בנקודה הזאת המשיק יגיד לנו בדיוק את הכיוון של השדה החשמלי. בנקודה הזאת אני אוכל לדעת לפי המשיק את הכיוון של השדה החשמלי. זאת אומרת, בכל נקודה המשיק יגיד לנו מהו הכיוון של השדה החשמלי. עכשיו, קו שדה חשמלי מתחיל, יוצא מתוך מטען חיובי, ומסתיים או נכנס לתוך מטען שלילי. אז אנחנו מסמנים אותו בעזרת חץ, כאשר אם המטען הוא חיובי, החץ יוצא החוצה, אם זה מטען שלילי, החץ נכנס פנימה. הצפיפות של קווי השדה תגיד לנו מה גודל המטען. ככל שהקווים יותר צפופים, זאת אומרת שהמטען שלנו הוא יותר גדול. ודבר נוסף, קווי השדה בעצם לא חוצים אחד לשני, זאת אומרת, בכל נקודה במרחב יש קו שדה אחד. כי אם אנחנו מחפשים את המשיק, יש לנו שני קווים, אז אם יהיו לנו שני משיקים, בעצם לשדה החשמלי בנקודה יהיו שני כיוונים. זה לא יכול להיות, יש לו כיוון אחד, ולכן קווי השדה החשמלי יכולים להיות מאוד צפופים, אבל הם לא נוגעים אחד לשני, לא חוצים אחד את השני. אז איך בעצם אנחנו יכולים לראות, לסמן, כשאנחנו מסרטטים את קווי השדה החשמלי, אנחנו, אם יש לנו מטען חיובי, אמרנו שהחץ יוצא ממנו, מטען שלילי החץ נכנס אליו. אם יש לנו, כמו שראינו בסרטוט הקודם, רק מטען בודד, אמרנו מטען בודד יוצר שדה חשמלי, בלי קשר לאם יש שם מטען נוסף או לא, קווי שדה חשמלי, שדה חשמלי נוצר מעצם זה שיש מטען. אז אם אנחנו נסתכל על המטען,
הקווים יוצאים ממנו בקו ישר. אבל ברגע שיש לנו מטען שני, הקווים בעצם יוצאים לכאורה בקו ישר, והם לאט לאט הם נעים נמשכים לכיוון המטען השלילי. כמו שאמרנו, וזה ההבדל הגדול בין כבידה לבין חשמל, שניהם יש לנו מטען שיוצר שדה, אבל אם כבידה יש לנו רק משיכה, בחשמל יש לנו גם משיכה וגם דחייה. ולכן אנחנו נסמן את הקו שיוצא מהמטען החיובי, נכנס למטען השלילי. אם יש לנו שני מטענים שהם שוני סימן, מה שקורה, יש לנו ביניהם דחייה, ולכן יש אזור מסוים שבתוכו השדה החשמלי מתאפס. השדה החשמלי הוא אפס. זה כמובן נכון גם אם המטענים הם שליליים, כמו בסרטוט, או אם שני המטענים הם חיוביים. כל עוד הם שווי סימן, יש דחייה. כל עוד הם שוני סימן, יש משיכה. יש כאן סימולציה. הסימולציה הזאת מראה לנו, אם אתם תיכנסו אליה, אפשר לראות באיזה צורה אנחנו עוברים אל המטענים. אנחנו נראה את זה כאן עכשיו. כאן אנחנו יכולים, אתם יכולים להגיע לאתר הזה, פשוט מלרשום את המילה FET, סימולציות בפיזיקה, אתם יכולים לראות שם מגוון גדול של סימולציות, במקרה הזה של שדה חשמלי. אם אנחנו מסתכלים, יש לנו פה מטען חיובי, אתם, כמו שאתם רואים, קווי השדה יוצאים ממנו בקו ישר. אם אנחנו נשים מטען חיובי לידו, יש ביניהם, יש דחייה, אתם רואים, הקווים עולים למעלה, ביניהם אין לנו מגע. עכשיו, ככל שהמטענים יותר קרובים, אתם רואים ממש יותר קל לראות את האזור ביניהם שקיים. עכשיו, אמרנו שהשדה תלוי גם בגודל של המטען, אז אם אני מגדיל את המטען החשמלי, כמו שאפשר לראות, אפשר לראות שקווי השדה פה הם יותר חזקים, זאת אומרת, השדה החשמלי שנוצר כאן יותר גדול מהשדה החשמלי שנוצר מהמטען הזה. כמובן, אם אני אשים מטען שלילי, אנחנו נראה פה משיכה, אנחנו רואים שהקווים נכנסים פנימה, ושוב, זה תלוי בגודל המטען, זאת אומרת, ככל שהמטען יותר גדול, יש שוויון בצורה בגודל השדה הנוצר. אוקיי? אז עכשיו אנחנו נחזור בחזרה למצגת. אוקיי? אז אנחנו נמשיך. אמרנו בעצם ששדה זה דבר שאנחנו לא יכולים לראות. אמרנו שבשביל למדוד אותו, אנחנו צריכים לשים מטען נוסף בתוכו ולמדוד בעצם את האינטראקציה שקורית ביניהם, את הכוח החשמלי שיפעל על המטען השני. לצורך זה יש לנו משהו שנקרא מטען בוחן. מטען בוחן זה מטען חשמלי חיובי, אנחנו שומרים על קונסיסטנטיות, אז אנחנו נגיד מטען חיובי, אבל הוא צריך להיות קטן. הוא צריך להיות קטן כי אנחנו לא רוצים שהוא בעצמו ייצר שדה חשמלי וישפיע על המערכת. אז אנחנו לוקחים מטען חשמלי קטן, אנחנו, ברגע שאנחנו בעצם שמים אותו בתוך השדה, אנחנו נמדוד את הכוח החשמלי שפועל עליו, אנחנו יודעים מה המטען ששמנו, אז ברגע שאנחנו מודדים את הכוח שפועל עליו, אנחנו יודעים מה הכוח שהופעל עליו. אנחנו יודעים את המרחק, וככה אנחנו יכולים לחשב את גודל השדה החשמלי בנקודה, אנחנו יכולים לחשב מה קורה לנו שם בעצם. אז מה המשוואות שלנו? המשוואה של חוק קולון, אתם זוכרים, זה קבוע, okay, מספר קבוע שתלוי בתווך שבו אנחנו נמצאים, כפול מכפלת המטענים, לחלק למרחק ביניהם בריבוע. ואמרנו שבעצם, אנחנו בודקים את הגודל של שדה חשמלי לפי המטען הנוסף שאנחנו שמים בתוכו. כלומר, כוח חשמלי שווה לשדה החשמלי כפול המטען שאנחנו שמים בתוכו, או אם אנחנו מבודדים את זה, אז השדה החשמלי שווה לכוח לחלק למטען. זאת המשוואה הכללית שנכונה לגבי הצורה שבה אנחנו יכולים למדוד את גודל השדה החשמלי בעזרת מטען בוחן. מהמשוואה הזאת אנחנו יכולים בעצם להוציא את המשוואה
של שדה חשמלי ממטען נקודתי. יש לנו מטען נקודתי אחד, השדה החשמלי שהוא יוצר, הוא בעצם שווה לקבוע K, כפול גודל המטען שיוצר את השדה, לחלק למרחק בריבוע מהנקודה שבה אנחנו רוצים למדוד. ככל שנקודה שאנחנו מודדים את השדה יותר רחוקה, השדה יותר קטן. הוא יורד בערך הפוך למרחק בריבוע. Okay? וכאמור, השדה החשמלי הוא וקטור, ראינו כבר, יש לו כיוון, כיוון ברור, בכל נקודה יש לו כיוון אחד ברור. אז, איך אנחנו פותרים את התרגילים בשדה חשמלי? יש לכם פה תרגיל פשוט, יש מטען חשמלי, זה הכדור, הנקודה האדומה הזאת, זה חלקיק שלילי, המטען שלו מינוס 5, מטען שלילי, ננו קולון, אני מזכיר לכם, אנחנו נסכים מספרים מאוד מאוד קטנים בחשמל, ננו זה 10 במינוס 9, okay? אז בעצם 5 כפול 10 במינוס 9 קולון. Okay? הנקודה A רחוקה מהמטען 4 סנטימטר, הנקודה B רחוקה מהמטען 8 סנטימטר, הנקודה C רחוקה 4 סנטימטר לצד השני. השאלה הראשונה, בעצם שתצטרכו לענות עליה, מה גודל השדה החשמלי בנקודה A, בעזרת המשוואה של שדה חשמלי, לפתור, למצוא מה גודל השדה, ואחר כך יש שאלות, הבנה כלליות, לא חישוביות, מה, איך השתנה השדה בנקודה B, מה לגבי הקשר בין השדה ב-A לבין השדה B, ואם יש לי מטען חיובי, נקודה B של 5 ננו קולון, מה יהיה המשפט הנכון להגיד? עכשיו יש לי פה שני מטענים, הם יוצאים ביחד, שדה ביניהם. מה יהיה נכון להגיד על הכיוון של שדה בנקודה A? אז אני מקווה שתוכלו לפתור את השאלות האלה. אנחנו סיימנו עכשיו, תודה לכם, אני מחכה לכם בחלק השני של השיעור.